אני יקיר שינדלר, אני יושב ראש הוועדה לפיצוי נפגעי תאונות דרכים בלשכת עורכי הדין. אז קודם כל שתדעו לכם שיש לכולם בית בכל הנושא של פיצוי נפגעי תאונות דרכים, בכל הסוגיות המשפטיות, בכל ההתנהלות מול בתי משפט. ניתן תמיד לפנות לוועדה, ואני כעומד בראשה, אנחנו משתדלים לפתור את הבעיות. יש לנו לא מעט בעיות שקיימות עדיין בתחום, גם בהיבט של חקיקה וגם בהיבט של התנהלות ביום-יום. אנחנו מקבלים את הפניות ומשתדלים לפתור אותם. ועכשיו אנחנו ננהל פה הפאנל, אז אני רוצה להזמין ככה את חברי הפאנל שלנו, שבראשם כבוד השופטת סבין כהן, שופטת הבחירה סבין כהן, שהיא כבר בעצם גם בחירה ומנוסה 30 שנה של עבודה במערכת.